אבל נושא שעולה לא מעט בכותרות לאחרונה, האלימות שרק עולה ועולה, אם זה בכבישים, ברחובות או בתוך המשפחה. נמצאים איתנו כאן נתנאל ופרי, שהחליטו שהם נלחמים בתופעה ויצרו את לחצן הפרפר. בוקר טוב, לכם. מה נשמע? וואי, לחצן טוב, הפרפר, זה לא שמענו עוד בחיים שלנו דבר כזה. הנה, עכשיו אתם שומעים. מה זה לחצן הפרפר? אז כפתור הפרפר הוא בעצם פיצ'ר שפיתחנו, פרי ואני. פיצ'ר? פיצ'ר, כן. כפתור טכנולוגי שאפשר להטמיע אותו בכל אתר ואפליקציה בעולם בכלל, בכל, כן. בכל העולם. ובעצם ברגע שהוא מוטמע באותו אתר, הוא מאפשר ייעוץ ותמיכה בצורה דיסקרטית, בכל הנושא של אלימות במשפחה, באנונימיות. מדהים. כן, באמת משהו מטורף וחדשני. ברגע שהפונה נכנסת, זה נמצא בכל אתר, הלוגו הפונה. של הפרפר, הפונה כן. או הפונה, נמצא בכל אתר, ובכל אתר הוא נראה בדיוק אותו דבר. אתם יכולים למצוא את זה היום באתר של דיסקונט, של וויינט, של מיגדל, של כלל, אתר של סלקום. רואים אפליקציה של פרפר? כן, רואים ממש כפתור ציור של פרפר בתוך האפליקציה. הצופים מוזמנים, ממש עכשיו אפשר להיכנס ולראות את זה. אוקיי, ואז, אופה, יש כזה נורה אדומה. זה לא נורה אדומה, זה נפתח איזשהו מרחב דיסקרטי, שאגב לא משאיר שום עקבות. זאת אומרת שאם אני עכשיו נמצא באתר של וויינט, זה לא מוציא אותי מהאתר של וויינט. אנחנו יודעים שבתחום הזה שאנחנו עוסקים בו, יש המון עניין של חטטנות ואובססיביות וקינה, אז גם אם אותו תוקפן, נכון, גם אם אותו תוקפן נכנס אחרי זה לטלפון, אז אין שום דבר בהיסטוריית החיפוש, וזה פשוט נעלם. אנחנו מחברים בעצם בין הפונה או אותו פונה, כי באמת אנחנו פונים גם לגברים וגם לנשים, למומחים לאלימות במשפחה בכל אותה מדינה. זאת אומרת, בכל מדינה שאנחנו נמצאים, במדינת ישראל, נגיד, זה עובר לעמותת לא לאלימות, שהם פועלים כבר יותר מ-40 שנה, מאוד מאוד מקצועיים בתחום הזה, ובעצם אנחנו מחברים מקצה לקצה, ככה שאנחנו כחברה או אותו אתר אין לו מושג למה שעובר שם, ואותה פונה מתקשרת ישירות עם מומחים לאלימות במשפחה. ובעצם כל האתרים הסכימו לזה. הם רוצים את זה. הם רוצים את זה. כן, כן, לגמרי. מדהים. יש באמת מהרגע מהקמפיין של דיסקונט שהם יצאו, רותם סלע פשוט דיברה על זה, והם קראו פשוט לעוד גופים, כל מי שיכול, שיבוא ויתמיע. ואז הצטרפו באמת דיסקונט ועוד כל מיני, סליחה, סלקום ועוד הרבה חברות, וויינט ו... מדהים. זה לא נגמר, דימרי, וכל אחד פשוט נתנה את המשהו. רגע, אבל אנחנו נוכל לראות את הפרפר הזה, את הצורה שלו? אולי הכינו. עובדים על זה בקונטרול, שתראי את הפרפר. שנדע איך לזהות אותו, שאנשים יראו ויגידו, הנה, זה הפרפר. בשורה התחתונה, אני עכשיו, לא עלינו, בכביש, נסעתי, מישהו מתקיף אותי, מאיים עליי, אני בסכנה כזו או אחרת, מה אני אמור לעשות? לא, זה כבר משהו אחר. כן, זה אלימות בכבישים. זה אלימות בכבישים. עוד לא הגענו לשם. מה עכשיו, בתוך הכביש אתה תתחיל להיכנס לוויינט, חפש את הפרפר, חפש את זה, לא, זה יותר אלימות בתוך המשפחה. כן. זה תתקשר למשטרה, נשמה. ממש? נראה לי שעודד כיוון לדעת גדולים. אולי אמרתי משהו שאחרי גדול, בונה, הוא הביא פה יציאה, אנשים עושים פה מיליונים, ואני שקר לא יראה מה היציאה שראית לך עכשיו. אני חושב על הכביש, שם אני הכי מפוחד. יבוא איזה גן כזה, וואו, עכשיו אני רוצה... זה תראו את האתר דיסקונט. זה הפרפר, מדהים. נכון, נכון. מדהים, מדהים. אוקיי, עכשיו אני מבינה, אני דמיינתי אותו אחרת, טוב שראיתי. בואו נפתח את זה שנייה, אפליקציה שיש לי בטלפון, אני רואה שמישהו מתקרב אליי עם איזה אבן לכיוון הרכב, לוחץ מהר על האפליקציה, זה כמו שחל כזה, ומישהו כבר ישר... יוצר מגננה סביב הרכב. יתקשר ל-1-0-0, אתה מדבר איתה, מי ידבר איתי? הוא כבר, הוא בדרך אליי, אני לא עכשיו, יש לי נשמע. שמע, אם זה קורה לך, אני ממליצה לך, פשוט תלחץ גז. תנעל את האוטו, תן גז ותברח לך לשלום. לפעמים הוא יכול לחסום אותי, ראינו כבר דברים. האמת שהיה לי איזה פעם עם איזה אופנוען אחד, מטורף, כן. אז אני... העלית פה, אגב, נקודה, כן. סורי. נקודה מעניינת. אני חושב שאנחנו אישית כבר בתחום הזה של domestic violence בערך משהו כמו 6 שנים. לפני 5.5 שנים הקמנו איזשהו מיזם אחר שנגע יותר ישירות לילדים. גם משהו שהוא אנונימי, וזה תחום שמאוד מדבר אלינו ומעניין אותנו, העניין הזה של אלימות במשפחה. אבל זה לא סותר את זה שיכול להיות שעוד כמה שנים קדימה, הכפתור הזה של הפרפר ייתן מענה גם לדווח יותר רחב של בעיות כמו אובדנות או הטרדות מיניות או כל מיני כאלה דברים. היום אנחנו מתרכזים בזה באלימות במשפחה, וזה מאוד סוחף את אותם ארגונים. כנראה שזה איזשהו נושא שהוא מאוד מאוד חם היום. מהיום שיצאנו, זה היה לפני חודש, יצאנו בדיסקונט ובוויינט, 130 ארגונים, אני חושב שמהגדולים בישראל, כלל, מגדל, ביטוח ישיר, שהוסיפו את זה לאתר שלהם. עכשיו, משהו מאוד מאוד מעניין שקרה, זה שמעבר לזה שהם הוסיפו את זה ללקוחות שלהם, הם גם הוסיפו את זה פנים ארגוני. נגיד באתר של ועד מקס,
באתר של ועד מקס, הם החליטו לשים את זה באתר של הוועד עצמו, יש להם בערך כמה אלפי עובדים. באתר של סלקום, גם באתר של הוועד, עכשיו אנחנו בקשר עם קוקה קולה, שרוצים גם לשים את זה בתוך, באפליקציה הפנימית שלהם. זאת אומרת, לתת לעובדות יכולת ולהגיד להם, הנה, יש לכם מקום בתוך האתר שלנו, בתוך הוועד, עובדים שלכם, יש לכם מקום שאם יש לכם איזשהו משהו של אלימות במשפחה, איזשהו משהו שאתם רוצים להתייעץ, אתם יכולים לבוא ולהתייעץ בחופשיות, באנונימיות מלאה, שזה אגב אולי המסר הכי חשוב שאנחנו רוצים להעביר פה. כן, אנונימיות. לא רק האנונימיות, גם זה שאי אפשר to trace it, איך אומרים, שאי אפשר לעקוב אחרי זה. כן, כאילו, זה ממש מדהים. בדיוק, שילוב של אנונימיות וסודיות, בדיוק. מדהים. זה ממש, כן. יש פה, תראה, אנחנו, זה כמו שנתנאל אמר, זה כבר לפני איזה שנתיים וחצי בערך, אז באתי עם איזשהו רעיון של להוסיף את זה רק לאפליקציות, כי זה תחום המומחיות שלי, אני כבר בתחום איזה 10 שנים. של פיתוח אפליקציות? בדיוק, פיתוח למובייל. ואז נתנאל בא והוסיף באמת גם את הרעיון של פיתוח לאתרים. הוספה ל-SDK של אתרים בעצם. יש לך תוצאות, אתם יודעים שזה עזר למישהו, זה הציל מישהו, יש לכם כבר סיפורים? שמח להגיד שכן. מן העבר, עשנו לנו את תכלס. כן, אני? יאללה. כן. אז אנחנו בחוץ, מאז הפרסום הגדול בעצם, זה משהו כמו חודש. אוקיי, מה קרה בחודש האחרון? יש כבר יותר מ-30 פניות אמיתיות, שמלוות, שעוזרים להם. תכלס, מקרים אמיתיים, לא עכשיו סתם אנשים שבודקים. יש לך סיפור ספציפי, משהו נקודתי שאתה חייב לחבר אליו? אני רק אגיד. בלי שמות כמובן? אני רק אגיד. בלי שמות, זהו. זה לא 30 פניות, קיבלנו 10 פניות, אולי מעל אפילו 100 פניות, בחודש האחרון. כן. ו-30 פניות שאנחנו יודעים שהן פניות שהיה בהן המשך טיפול, זאת אומרת, פניות אמיתיות. מדהים. אני לא יכול להגיד מקרים מסוימים, כי אנשים יכולים לזהות את המקרים דרך כן, הזה. כן, כל הרעיון הוא... אבל אני יכול להגיד שיש, נגיד, מקרים מסוימים ספציפיים שדרשו ממש ליווי ארוך טווח. זאת אומרת שיש קשר שנוצר בין אותה בעלת מקצוע, אותו מומחי אלימות במשפחה, לבין אותה פונה, שממש מלווה אותה לאורך זמן, והתוצאות הן מטורפות. כאילו, אנחנו זה הרבה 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 מעל מה שציפינו. מה שפר התחיל להגיד רק לגבי ואני מתחבר למה שעודד אמר, המוצר הוא היום, המוצר שהתחלנו איתו והמוצר שנמצא היום, זה מוצר אחר לגמרי, היום זה one-stop shop, זאת אומרת שהמוצר שקיים בחוץ, הפרפר הזה, ברגע שאתה לוחץ עליו, הוא מרכז את כל מה שיש באלימות במשפחה באותה מדינה. זאת אומרת, אם אני נכנס או נכנסת במדינת ישראל, אז גם יש לי את כל הדאטה, כל הארגונים, כל מה שקשור לאלימות במשפחה, ואני יכול לקבל ייעוץ ותמיכה בלייב, ואני יכול לקבל כאילו, אתה יודע, זה המון, זה עושה סדר. התחלתם כבר עם חו"ל להפיץ את זה בחו"ל. כן, כן. אנחנו כבר פעילים בעוד מדינות. אפשר להיכנס שותפות, ואז נמכור ונעשה. למה לא? אני אומר בכנות, כאילו, אם יש ארגונים או חברות שרואות אותנו והן רוצות להשקיע במיזם, או זה משהו שמעניין אותם, שיפנו אלינו באהבה, אתר אינטרנט. אתה רוצה להפוך את זה לבנק שיווקי, יש פה איזה... לא? לא, שכאילו שזה... זה משהו, זה רעיון? יש פה איזה עניין? לא, ברצינות אני... יש להם אחלה רעיונות. תודה רבה רבה. בשמחה, תודה שהערכתם אותנו. חשוב. אנשים יקלטו שזה יהיה מה שנקרא ידוע לכל אחד ואחד בלי יוצא מן הכלל. סופר חשוב, לגמרי. אני יוצא מן הכלל. רק משפט אחרון, אני אגיד, זה המטרה שלנו. המטרה שלנו היא לייצר איזשהו לוגו, שהלוגו הזה של הפרפר יהיה ידוע בכל העולם. כמענה לאלימות במשפחה, וזה יהיה מפוזר בכל האתרים, אז זה החזון שלנו להגיע לכל אתר וכל אפליקציה. מדהים. אשריכם, כל הכבוד. תודה רבה. העיקר שהאלימות תיפסק. תודה רבה. תודה רבה לכם שעשיתם את זה. מדהים, באמת יפה. ניצולי שואה. אם את תביצי לי, אני חושב לפרפר. כן, בדיוק. לך את זה. ניצולי שואה.